אני מעכשיו צריך לדמיין את הכנס בצורה המושלמת. 1. 2. איזה דברים אני צריך בשביל זה? ישיבות חברים, באיזה צורה זה צריך להיות? באיזה התרגשות? באיזה פעולות חיצוניות כדי להביא אותנו להתרגשות כזאת? אחר כך הרצאה. איזה נושאים? אולי אני אמליץ לנושא אחר. דרך אגב, אני מוכן לקבל, אמנם ששם כתוב אולי כבר, כן? לי לא חשוב. כל דבר שהוא יכול להיות, שחושבים מועיל, תשלחו לי אישית. אני מוכן לשמוע. אני מוכן לשנות את הנושאים. כן, תשלחו לי. עכשיו, איזה שאלות אני מכין? לשאול אחרי הרצאה, לשאול אחרי סדנה. איך אני מתקשר עם כולם? באיזה צורה אני מכין את עצמי לקבל את כולם? כאורח, כבעל הבית, כחבר, כתלמיד, כרב, כמשרת. מי אני כלפי כולם ואיך אני צריך להתנהג בכל מיני מגוון האפשרויות האלו. אני מכין את עצמי בנקודות הכי קשות שלי, כן? זאת אומרת, נגיד אני לא אוהב לרקוד עם כולם, כן? אני מכין את עצמי מראש שאני כן אעשה את זה בכל הכוח ושממש ילחץ על עצמי בכל וכל, כן? אני אשתדל לא לצאת מכוונה נכונה וכל הזמן להחזיק את עצמי שבכוונה שלי תלויים כולם. זה באמת כך. בכוונה שלי תלויים כולם, כאילו אני מעביר להם אור דרך הצינור הדק שלי. אז אני חייב כל הזמן להיות בכוונה. על זה אני צריך לדבר עם העשירייה שלי. שכולן נחזיק את כולם, שאף אחד מאיתנו לא יאבד את הצינור הזה. הצינור הזה בעשירייה הוא משותף, אנחנו רוצים שיהיה צינור כזה רחב, כן? לכולם, לכל הכנס. אני חולה שאף אחד לא יתנתק מהכוונה הנכונה. ממש חולה בפנים, ממש בחרדה, בדאגה. כמו שאנחנו פיזית יכולים להיות דואגים לילד, לתינוק, שקורה לו משהו, שזה סוף העולם, אסון. זה עוד יותר. זה עוד יותר, וגם כן בעיה שזה לא נמצא בידיים שלנו, אנחנו לא יכולים לחוש את זה נכון, טוב. אנחנו אטומים לבעיה הזאת של הניתוק מכוונה. אני ממש צריך להיות חולה שלא יתנתקו מכוונה, עבור כולם. כי בזה תלויה הצלחה. זהו. עכשיו, בכל מה שאני רואה שעושים, שמדברים, ששומעים, ששרים, אני רוצה שזה יצליח. כל הזמן, כמו אמא כלפי הילד קטן, שהוא עושה משהו. אני כל הזמן מסתכל על הכל בדאגה, בצורה שרק שזה יצליח. דאגה בלב איש, ישכן עלי אחרים. זאת אומרת, זה עובר לכולם.